5 דרכים לייצר חשמל עצמאית. אני מזהה תהליכים. לאט לאט אנחנו הופכים למדינת עולם שלישי שהיא גם חוות שרתים. הפסקות חשמל תכף יהיו דבר שבשגרה. היום נלמד 5 דרכים לייצר חשמל עצמאית. אוגרים. לא אגירת חשמל, אני מתכוון אשכרה אוגרים. שימו יד על 50 יחידה אוגר ותייצרו לעצמכם חשמל. יותר אוגרים, יותר חשמל. בשבילם זה כושר, זה משחק. בשבילנו זה המקרר והמסגן. יעבוד טוב גם עם החולדות ליד הפח. קקי, באמת. ידעתם שהקקי שלכם פולט ביוגז בשם מתאן? הוא משמש לבישול, אבל אפשר להשתמש בו גם כדלק למנוע שמחובר לגנרטור, וככה מייצרים חשמל ירוק בחינם. ככה או ככה, אתם חרבנים אנרגיה. חוות פלוצי. כמו הטיפ הקודם, רק עם פלוצים. שימו מסכת טבח, נגנו כמה לעיתים, רכזו את המשפחה והחברים במקום סגור ותפליצו ביחד. הגזים ייצרו לכם חשמל, ואתם תייצרו זיכרונות לכל החיים. פיראט סולארי. ידעתם שבישראל אסור לשים פלטה סולארית על הגג לייצר חשמל? כאילו, מותר, אבל אז חייבים למכור לחברת החשמל את החשמל ולהתקזז איתם סוף חודש. הפתרון הוא סולארי פיראטי, במסווה שהם לא יחשדו. אני מדבר איתכם על עציצים סולאריים, חתולים סולאריים, העורב פלסטיק הזה ששמים להרחיק יונים, סולארי, שעון סולארי, משקפיים סולארי. ככה נגנוב את השמש במנות קטנות, בלי שאף אחד יראה. סיגריות, תקנו אותי אם אני טועה, אבל עשן עולה למעלה. תחשבו על חדר מלא במעשנים, כולם פולטים עשן לתוך ערובה קטנה ובתוכה יש ונטה. כבר הזזתם את הוונטה, אתם קחו את זה מכאן, השמיים הם הגבול. תמשיכו לעקוב לטיפים נוספים, סרטון הבא, צלופחים כמקור הכנסה.